ואנחנו ממש לקראת סיום האירוע. אז אני שמחה מאוד, מאוד, להזמין את נתן סלור לחתום אותו. נתן הוא מוזיקאי, מלחין, זמר ושחקן, שפועל רבות בתחום הזמר העברי, ומשתתף בערבי משוררים רבים, ערבי ספרות ותיאטרון, ערבי מחווה, עוסקים בעיקר בקלאסיקה הישראלית, ובפסטיבלי מוזיקה ושירה. לפני שנתיים בחר נתן להעניק לפרויקט בן יהודה רשות פרסום לכתבי אמו, תרצה אתר, ולכתבי סבו, נתן אלתרמן. נתן גם שפט בתחרות מילים ולחן, וכעת הוא יופיע עם השיר ניגונים, מאת פניה ברגשטיין, בלחן של דוד זהבי. אבל קודם כל, אני מזמינה אותך, נתן, לומר כמה מילים על מתן רשות פרסום לפרויקט, ועל ההשתתפות בתחרות בכלל. נתן, בבקשה. צהריים טובים לכולם. מאוד מרגש לחגוג איתכם את 20 השנים לפרויקט בן יהודה, ואני מברך גם את הזוכים בתחרות שנמצאים איתנו. זאת הייתה חוויה להיות אחד השופטים, כבוד גדול גם לשמוע את כל הלחנים המופלאים האלה. דיברו על זה כבר ואתם שמעתם. אני ממליץ לכולם להיכנס לפלייליסט ביוטיוב, לשמוע את כל ה-207 לחנים, כי זה פשוט עולם ומלואו. מרגש מאוד לחיות ככה את השפה העברית. ועוד מעט תשמעו את הביצוע שלי לפניה ברגשטיין, שהיום מצטרפת לפרויקט בן יהודה. ודיברתם על זה בהתחלה, סליחה, על הסטטיסטיקה הזאת של אמא שלי היו לחנים, כמה לחנים? 12 לחנים, וגם סבא שלי הולחן שם לא מעט. ובהקשר הזה אני מאוד שמח שאנחנו המשפחה נתנו אישור פרסום, רשות פרסום, מכיוון שסבא שלי ואמא שלי עדיין לא נחלת הכלל, יש עוד 20 ו-20 ומשהו שנה להם, אבל זה היה לנו חשוב שהם יהיו חלק מהפרויקט הזה, שהם יהיו נגישים ויהיו חלק מהמפעל הגדול המבורך הזה, שכל אחד יוכל להגיע אל שירים שלהם ואל דברים, גם הדברים שנמצאים בפרויקט הם דברים מיוחדים, מאמרים, מחזות גנוזים של אמא שלי, תרגומים, דברים שלא ניתן למצוא גם לא בחנויות הספרים, ולכן אנחנו, ואני בטוח שעם הזמן יהיו בשיתוף הוצאת הקיבוץ המאוחד עוד דברים שלהם בפרויקט, וכל הכבוד לכולכם, ולמתנדבים, ולראשי הפרויקט.